הפלייאוף. הפועל תל אביב חובה את הפלייאוף העליון הראשון שלה אחרי 6 שנים. אז לפני 6 שנים היא סיימה במקום הרביעי, ואין שום סיבה שהיא לא תסיים במקום הרביעי, היא יכולה אפילו במקום השלישי לסיים. כן, בהחלט, אם היא תמשיך ביכולת שהיא הציגה בשני המשחקים הראשונים, אין שום סיבה שהפועל תל אביב לא תסיים גם במקום השלישי. היא נראית טוב יותר מבאר שבע, היא נראית טוב יותר מהפועל חיפה, ובבית ירושלים היא הוכיחה את זה. אבל יש עוד מספיק משחקים, אני חושב שעוד דברים יכולים להשתנות. בואו נראה איך המשחק הזה היום מתפתח. אני נראה לי שליר קלינגר כבר כועס על משהו, אנחנו ננסה לברר. אבל ללא ספק שחלק נכבד מאוד, החלק הארי של ההצלחה הגדולה של הפועל תל אביב, היא עליו ועל התקופה שמאז הגיע לאמן את הפועל תל אביב. כמו שראיתם, אין לחיצות ידיים, יש כמה חיוכים של מבוכה. זה הזמן לרענן שוב את הידע שלנו בהרכב באר שבע, מוטי. כן, עם שטקוס בשער, דדיה מימין, ביטון, קאבה וצדק, שלושת הבלמים. אורן ביטון על האגף השמאלי. קלטינס, נאור סבק ותומר יוסף שלישיית הקשרים. ורן וקייס גנם יהיו שני החלוצים. לירן ליאני ינהל את המשחק היום, יחד עם פרנקל ביטון ודקל צינו, כאשר בקרון הוואר ישבו אוהד אסולין וסגי מצמבר. ולהזכיר לכם שהוואר מתערב בעניין שערים, פנדלים, כרטיסים אדומים וטעות בזיהוי השחקנים. הפועל תל אביב, הקבוצה שרוצה להגיע הכי גבוה ותנסה לזכות בניצחון ראשון מזה 7 שנים בבירת הנגב, עם ההרכב הזה. 4-3-3, ינקו בשער, אבו עבד מימין, דגני ושלו, רז שלמה שני הבלמים, פירסמן באגף שמאל, אייזן, פרחת ובואטן, גיו שלושת הקשרים, דוידה, אלטמן. באר שבע באדום, אבל כדור הפתיחה יש לפועל תל אביב. מוטי וניר ורמי וייץ במרומי היציעים השוממים של טוטו טרנר, עם תקווה שכמה שיותר מהר אנחנו נחזור לראות כאן את הצבע והרעש שכל כך מאפיינים את הכדורגל שלנו, במיוחד באצטדיון הנהדר הזה, מאז המהפך הגדול שאלונה עשתה כאן בבאר שבע. הכדור בלי אוויר כנראה, בגלל זה ביקשו להחליף אותו. זה לא שייך לאלונה, נכון? אלא אם כן היא לקחה את המשאבה איתה, ואין מי שינפח. ניסיון של פרחת להגיע לכדור הזה, אורן יוספי הולך איתו. באר שבע משחקת בקישור עם קלטינס כקשר אחורי, יוספי משמאלו וסבג מימינו. השניים האלה מאיימים הרבה על השער, וזה אני חושב מה שאבוקסיס רוצה לראות משניהם. בועטים מרחוק, הם יודעים לבעוט, הם יודעים לסכן. הכדור הזה של אבו עבד לא מאיים על השער של באר שבע, ועכשיו אור דדיה יוצא עם כדור לא מדויק למרכז, שוב נופל לרגליים של הפועל תל אביב. דגני, אבו עבד, יש כאן עבירה על אלטמן. של קבה. כאן היא מוציא כדור קצר, זהו ברשצקי. מנסה להתחמק מהאיש שלו. רוטנג הולך לצד שמאל. פירסמן מגיע שם. שניים על הדשא, פירסמן קם ראשון, זה יהיה כדור של הפועל, תל אביב.
פירצמן מתערב שוב. כל עשרת שחקני השדה של פאר שבע במרחק של 20 מטר מהשער של שטקוס, השוער שלהם. היוזמה כרגע היא ברגליים של הקבוצה האורחת, הפועל תל אביב. שוב פורטנג. עכשיו זה תורה של באר שבע לדחוף את הפועל תל אביב לאחור. והכדור של ינקו. ברוד שטקוס, שוערה של באר שבע, החסיר את שני המפגשים מול הפועל תל אביב בליגה הרגילה. ינקו כן שיחק נגד באר שבע, כולל בהפסד 3-0 כאן, אבל גם בניצחון 1-0 בבלומפילד במפגש האחרון. גני פירסמן, בוטנק, אבו רובד עושה כמה צעדים לאחור כדי לקבל את המסירה הזאת, ננסה לשלוח את אלטמן שמגלה את קבה הרני ומוכן. כמה ביטחון יש לשחקנים של הפועל תל אביב בעקבות המשחקים הטובים, שקט עם הכדור, התנועה הנהדרת של שחקנים שמתפנים ומבקשים את הכדור. בוטנק מכניס את הכדור לאמצע למרות שפירסמן פתח לו מצוין לצד שמאל, עכשיו פרחת מנסה, בוטנק מנסה, את גני חזרה לינקו. אני גם במקרה הזה שם עם כל הביטחון והניסיון שלו. אלטמן. אלטמן כבש 7 שערים ב5 משחקי הליגה האחרונים שלו, בשני המשחקים האחרונים עם צמדים. שחקן שהגיע מצוין אל פגרת הקורונה, חוזר ממנה גם כן בכושר טוב. הוא כבש צמד נגד חדרה, לא שיחק בסמי אופר נגד מכבי חיפה, ואז כבש צמד נגד ביתה ירושלים. להזכיר לכם שעד סוף העונה הזאת לכל קבוצה מותר 5 חילופים מתוך 9 השחקנים שיושבים על הספסל. החילופים יכולים להתבצע רק ב3 פעימות, לא כולל המחצית. כלומר, אין מצב שמאמן יכול להפסיק את המשחק 5 פעמים כדי לעשות חילוף בודד. אני מניח שכולנו כבר למדנו את הנוהלים החדשים האלה. אבל מה שיותר חשוב זה לשמור על היגיינה, לשמור על בידוד, לשמור על מרחק. הכוונה היא גם לכדורגלנים, במיוחד בזמנים שהם לא משחקים, במיוחד לאוהדים, אלה שכבר עשו בעיות בבלומפילד, אלה שהתכוונו לבוא ולהפגין כאן, שבו בשקט, אני יודע שזה קשה, סבלנות, הכל יום אחד יסתדר. קלטינס. זה מיועד לפיתון, קצת קשה לו לעצור אותו במצב כזה. אורן פיתון, פועל באר שבע לא נכנסה טוב למשחק, בוא נראה עכשיו את החטיפה הזאת, אולי משהו, אבל גם זה עיבוד. כן, עיבוד של ורן, שזו פעם ראשונה שהוא בהרכב של באר שבע מאז שעבר מביתר ירושלים בליגה. היו לו שתי הופעות מהספסל. אין כאן דגל, ולכן הפועל תל אביב יכולה להמשיך בהתקפה שלה כאשר ברשצקי ואלטמן מחכים בתוך הרחבה. פירסמן מגיע.
והיה כלא היה. הרבה באר שבע לא נכנסה טוב למשחק, היא מאבדת מהר מאוד את הכדור. הדקה היחידה שהיא הניעה את הכדור זה היה בין שלושת הבלמים, ובכלל לא דרך הקשרים והחלוצים, לעומת הפועל תל אביב, שהכדור עובר כמעט בין כל השחקנים שלה, גם מקדימה, גם מאחור. הניעה את הכדור בשקט, בביטחון רב, כמו שאמרנו. באר שבע צריכה פעולה אחת טובה כדי להכניס את עצמה למשחק, זה עדיין לא קרה. עוד נתון שיעיד עד כמה טובה העונה הזאת של הפועל תל אביב הוא נתון משחקי החוץ שלה. ב-14 משחקי החוץ הראשונים העונה הפועל תל אביב צברה 22 נקודות. 9 שנים לא היה להפועל תל אביב מאזן כזה ב-14 משחקי החוץ. ברשצקי רוצה את המסירה, אבל הוא יצטרך לחכות להזדמנות הבאה. אורן ביטון, יוספי רוצה את זה בצד שמאל ומקבל. לחץ של פרחת על יוספי, שמקבל את ההזדמנות פעם נוספת ונותן את זה לקאבה. קאבה מזהה את השטח באמצע, אבל היה טוב יותר לבאר שבע אם הוא היה מזהה את האיש הפנוי שלו בצד שמאל. בוטינג עם כדור לברשצקי שלא מצליח לעצור אותו. ספס הזדמנות גדולה למתפרצת מסוכנת, אם היה נותן מדויק לברשצקי, מגיעים הוא ואלטמן ב2-1. ברשצקי נמצא בכושר נהדר, אמנם במחזור האחרון הוא לא שיחק, פחדו שהוא יקבל צהוב שיגרום לו לא לשחק בגביע, אז לכן הוא בכלל לא היה בסגל, אבל לפני זה הוא שיחק בחיפה בסמי עופר, הוא כבש, הוא היה מצוין, ובכלל מהרגע שהגיע קלינגר הוא פורח, חוזר לעצמו, היה שחקן מאוד מוכשר שקצת הלך לאיבוד. אורן ביטון מחפש את האיש הפנוי וניסיון למצוא את קייס גן אם לא עולה יפה. אבו עבד לפירסמן, מי שתומך בפירסמן על קו שמאל הוא דוידה, אושר דוידה, אבל כדור שור הולך לצד ימין אל אבו עבד שעובר יפה, אבל גם את השני, ובסופו של דבר מכוון לפינה. מהלך יפה מאוד של אבו עבד, האיש שכבש את שער הניצחון נגד נס ציונה היום, העונה בליגה. עד כאן הוא עושה את הדברים בצורה יפה. אני חושב שפה אם הוא היה מוסר לאלטמן שעמד חופשי לגמרי ואולי היה בועט עם ימין בצורה נוחה יותר, זה היה מסתיים אחרת, אבל בהחלט כניסה יפה שלו לרחבה ואיום לשער. איום לשער, ועוד מהלך שמוכיח שהפועל באר שבע עדיין לא במשחק. אולי תנסה לעשות את זה בצד השני של המדרש, אבל הכניסה הזאת של יוספי נאיבית משהו. אבו עבד זמן. כדור הולך לקרן. אולי אני אזכיר לפירסמן שוב שאושר דוידה נמצא שם על הקו, אמנם הוא רק בן 19, הוא לא מהשחקנים המוכרים יותר של הפועל תל אביב, אבל אפשר היה להשתמש בו להתקפה הזאת. אלטמן שקבע ששער הניצחון במפגש האחרון מול באר שבע בליגה הרגילה עם כדור הקרן. צריך לזכור שרק לפני שנתיים הפועל תל אביב הייתה בליגה הלאומית, הפועל באר שבע הייתה אלופה. שום דבר מההבדל הגדול הזה אנחנו לא רואים כאן היום. אמרת משהו עכשיו, שכשאתה מסתכל על המשחק הזה זה נראה לפני 20 שנה. כן.
אבל המשחק עוד צעיר, רק 13 דקות. צדק. סבג. אבל מה שקורה ביפול בר שבע, עם שלושה בלמים ועוד שלושה שחקני קישור שבאים לקבל את הכדור קרוב לבלמים, זה משאיר את שני החלוצים מנותקים מהקבוצה, מישהו חייב להצטרף אליהם. ניסיון של קייס גנם להיכנס, ומי שמשוחח עליו הוא רז שלמה, בין ה-20, השחקן היחיד מכל שחקני הפלייאוף העליון ששיחק השנה בכל אחת מדקות המשחק. לא יחסיר אפילו דקה אחת. ינקו לעומת זאת בשער הפועל תל אביב שיחק בשמונה משחקי ליגה העונה, שניים מהם כאמור נגד באר שבע. ינקו שיחק רמי אולי רק בשמונה משחקי ליגה כל העונה, אבל ינקו נתן נגד הפועל חדרה את הצגת חייו, ולא רק שהוא נתן את הצגת חייו, הוא האיש שהיה חתום על הניצחון בסופו של דבר, שנתן להפועל תל אביב את המקום בפלייאוף העליון, כי אם היא הייתה מפסידה במשחק הזה לחדרה, חדרה הייתה שם. נכון, היינו שם. אנחנו היינו שם וראינו את ההצגה הגדולה הזאת. את הגליץ' של קלינגר על הדשא הרטוב של בלומפלד. פירסמן. מי בא? מי בא? פירסמן בא, אבל פירסמן נחסם. אור דדיה. ניסה לגנוב, אבל בסופו של דבר הכוון תופס אותו. הפועל תל אביב תלך פעם נוספת לקרן. את זה אנחנו בודקים, לא עבר. כן, נראה לי שכן. יצא, יצא. יצא. כל שחקני השדה של הפועל תל אביב משתתפים בלחץ הזה. אין כאן קרן כי יש כאן עבירה, והכדור יש לפועל באר שבע. ואתם מתבקשים בפעם הראשונה הערב לבחור את השחקן המנצח של החודש על ידי כניסה לספורט אחת, COIL. לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן. אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. ישראלים אוהבים כדורגל, ישראלים אוהבים סוזוקי. סוזוקי, בחירה חכמה. מזמינים וצוברים מקוינס בכל משלוח. שוב, הפועל תל אביב לא נותנת לבאר שבע לחבר יותר משתי מסירות. עכשיו ורן יורד במטרה לעזור לחבר'ה באדום לקחת את הכדור, והלחץ של ברשצקי והחברים נמשך, מה שמביא את הכדור אל שטקוס, ועכשיו אל קבה. קלטינס לפני מקום כדי לקבל את המסירה. קלטינס, אבל באר שבע ממשיכה בשלה עם הנעת הכדור של השלישייה האחורית. עכשיו הולך הכדור אל קייס גנם, ושריקה של ליאני לעבירה. פעם שנייה שגנים בהרכב הפותח של באר שבע מאז שעבר מרעננה. אורן ביטון, שרשום כבר על ארבעה בישולים העונה, ינסה אולי באמצעות הכדור החמישי הזה, הכדור החופשי הזה, לעשות את הבישול החמישי. אורן ביטון. קלטינס בין הממתינים בתוך הרחבה. ברשצקי מרחיק לחוץ. דיברת על גנם ועל ורן שהיום פותחים בהרכב. השלישייה המובילה של אבוקסיס בחוד זה הקולאץ, זה שהיום לא פותח, זה סער וניף זריאן, כל השלישייה הזאת על הספסל כנראה במטרה לשמור אותם לגבי. ואני מזכיר שהאסלבנק, שהיה אחד מהשחקנים המובילים של באר שבע במהלך העונה הזאת, כבר לא כאן, בעצם שוחרר מהקבוצה. נדמה לי שגם הקולאץ זה בכלל גם לא על הספסל היום, אבל בכל מקרה השניים האחרים כן.
במידה ויוסי יצטרך אותה. פרשצקי מפסיד את הכדור הזה, קלטינס, יוספי, ושיר צדק. אור דדיה היא שרץ בצד ימין, וכך נראה הספסל של באר שבע. האפסנאי לא הביא מסכות היום. הגיעה טובה מאוד של ביטון, הוא גם מפנה את עצמו למסירה, יוספי, והוא סוחט קרן. כן, דיברנו על יוספי לפני השידור הזה, על האיש שאמור לסחוב היום את הקבוצה הצעיר, אבל מאוד מאוד מוכשר. אנחנו רואים כמה ביטחון יש לו, כמה פעמים הוא בא לקבל את הכדור, כמה פעמים הוא מבקש את הכדור, עושה תנועות טובות לעומק, ועכשיו הוא גם סחט את הקרן. שבע אולי מתעוררת בשלוש דקות, ארבע דקות האחרונות. יוספי עצמו ייקח את כדור הקרן. בסופו של דבר מי שנוגע בו ומרחיק הוא פירסמן. שיר צדק. כרגיל אורן פיתון על הקו, ויוספי מנסה ללכת יחד איתו. פרן נותן את זה ליוספי. יוספי עם כדור לא רע, והנגיחה הזאת בכלל לא בכיוון של המסגרת, ונטה רוצה לספר לנו מה חדש. לא רגוע פה על הספסל של הפועל באר שבע. יוסי אבוקסיס בא עם הרבה מאוד טענות לשחקנים שלו, בין היתר לקלטינס, שהוא קצת אדיש במשחק שלו, ולשני החלוצים שלו, גאנם וורן. הוא טוען שהם מדי סטטים, ולא מפסיק להעיר לשחקנים שלו בינתיים. טוב, מה שבאר שבע עושה ב3-4 דקות אחרונות, זה היא מרחיקה את הפועל תל אביב מהשאר של שטקוס. כן, גם מצליחה להחזיק קצת יותר בכדור, מה שלא קרה בכלל בתחילת המשחק, יותר שחקנים מעורבים במשחק. גנם וורן צריכים לעשות תנועה לחסונית גם, לברוח אחד מהשני, לא לשחק בקווים, הם עומדים אחד בשמאל, אחד בימין, ומחכים שהכדור יגיע אליהם, אבל המטרה בשני חלוצים כאלה זה אחד יוצא לקבל, אחד בורח לעומק, אחד בימין, אחד בשמאלה, כל הזמן לעשות תנועה שתעשה גם, תגרום להגנה לאבד אותם, והם לא עשו את זה עד עכשיו, ובגלל זה אבוקסיס כעס. הגענו למחצית המחצית, ללא שערים כאן בטוטו טרנר. אבל עם התעוררות מסוימת של הקבוצה הביתית. קפה. עמית ביטון. הקטנה של פתאום משחררת את צדק. דחיפה קטנה על ברוטן, לא נחשב.
אבל המשחק השתנה. הפועל באר שבע מצליחה עכשיו להיות יותר דומיננטי. להחזיק בכדור הפועל, דווקא עכשיו כל כדור ראשון מאבדת. ושוב יוספי, כמה ביטחון יש לילד הזה. אורן ביטן קצת מאוכזב מזה שהוא לא מסר לו, אבל זה עוד יבוא. הוא מסר לו לא טוב, אבל את ראית שוב איזה פעולה, איזה דריבל יפה, איך הוא יוצא, איזה כלילות, איזה מהירות עם הכדור. ברק בחר נתן ליוספי את ההזדמנות הראשונה אי שם בעונה שעברה. זה סתם כדור של דגני. הוא שאמרנו שעכשיו המשחק יתהפך. הפועל תל אביב פתאום בכדור הראשון לא מדויקת, מאבדת אותו מהר מדי. קלטינס. קבה. אורן ביטון. חזק מדי בשביל ורן. רז שלמה. מועבד, שוב שלמה, פירסמן, עכשיו דוידה, פרחת. בוטינג מנסה להתערב, אבל קלטינס מהיר ממנו. יש שם שני שחקנים על הדשא, וזה של באר שבע לא קם. פועל ממשיכה כאילו שום דבר לא קרה. פירסמן שולח את הכדור לשטח מת, פתאום מרחיק, ועכשיו נוכל לראות מה קרה לסבג. היה פה תיקול, שי אייזן היה איש שחילץ, אבל הוא קיבל את המכה מבואטנג, פה הוא דרך עליו. סבג בא לקבל הסברים מהאיש נתקל פה, ובוזג לא ממתין להזדמנות שלו על הספסל. האיש היה לו חלק נכבד מאוד בימים היפים והטובים של באר שבע כאן בטוטו טרנר. היום הוא שמח מאוד לחלוק את הימים הטובים של הפועל תל אביב, להבדיל, אבל גם זה ימים טובים. אייזן, מרשצקי, מה שקאבה יודע לעשות, לצאת מוקדם, לשים את הרגל לפני השחקן שלו. כרטיס הצהוב לאלטמן. התנועה של הרגל, זה מה שמדריך את השופטים, למרות שקלינגר צועק, חבר'ה, הוא הלך על הכדור. הוא הלך על הכדור, אבל הוא דרך, גם אם זה לא בכוונה, הוא דרך על סבג, שלח את הרגל קדימה. קלטינס. ביטון. ביטון.
קרן, נכון? תיקן את הטעות. מודה בטעות. גנם עושה את זה יפה. הוא לא מוותר על הכדור. זה היה נראה כדור עבוד. הוא מהיר מאוד, יש לו יציאה חזקה מהמקום. הוא הולך בכוח כדי להציל את הכדור ומצליח עכשיו, אפשר יהיה לראות. הוא עושה חכם. הוא ניסה להקפיץ מעל אבו עבדה, הוא לקח בחשבון שגם יפגע בו ואולי ירוויח קרן, והוא הציל כדור עבוד. הנה בא כדור הקרן. זה היה יפה, אבל לא מספיק קרוב למסגרת. ניסיון של קלטינס. לא כובש הרבה שערים קלטינס, אבל כשהוא כובש בדרך כלל זה איזה שער מרהיב כזה. השער האחרון של קלטינס היה נגד הפועל תל אביב, שער ניצחון דרמטי בדקה ה-90 במדי ביתר ירושלים. בעונה שעברה. במושבה. גני. פועל תל אביב לא הולכת הרבה על אלטמן היום. הנה פירסמן, את מי הוא חיפש? את אלטמן בטח לא. הפועל פתחה טוב ונעלמה לחלוטין. ברשצקי לא במשחק, אלטמן לא במשחק, דוידה לא במשחק, בואטנג שצריך לעשות את המשחק לא עושה שום דבר. לכן באר שבע הצליחה להשתלט על המשחק הזה, הרבה בזכות יוספי שהתעורר. דוד, אני לא הייתי בא אליו בטענות, כי הוא קיבל עד עכשיו רק כדור אחד, אז אם הוא יקבל יותר כדורים, אולי הוא יעשה משהו. ואלטמן וברשצקי, שרואים שלא מכניסים אותם למשחק, צריכים לבוא ולבקש את הכדור, כי הם השניים הבולטים בחלק ההתקפי, והם צריכים לסחוב את ההתקפה. אבו עבד נכנס לאמצע. אלטמן סוחט את העבירה. אז מחר ב-8 דרבי בחיפה, ספורט 4. השער הבא של אלטמן, רגע, בינתיים דגני מקבל צהוב. מה הוא עשה? הוא לא שמר מרחק מהשופט? הוא הצבן אותו במשהו שהוא אמר לו. השער הבא של אלטמן יהיה השער ה-12 שלו העונה, שווה למספר השערים שאלטמן כבש בליגת העל עד השנה בקריירה שלו. הוא יודע לעשות את זה היטב מהנקודה הלבנה. בואו נראה מה קורה מהנקודה הזאת. מה שקורה זה שטקוס רגוע. בפעם האחרונה ששטקוס ראה את הפועל תל אביב הוא שמר על שער נקי, זה היה עם הפועל חיפה בעונה שעברה. בינתיים 30 דקות של שער נקי. כמה ערב? 31. פירסמן דוידה, אבל כדור איכשהו מגיע שוב לפירסמן. בוטנג עובר יפה. ומקבל את השריקה. ושוב יוצא כרטיס צהוב. כבר עבר את עמית ביטון, שבעצם חוסם אותו עם הגוף. ולא כדור, הוא לא נותן לו לעבור אותו כשהוא מבין שהוא כבר לא ישיג אותו. הנה כאן הוא עובר אותו. את דדיה, כאן הוא עובר את ביטון, וביטון שולח מרפק ובולם אותו וצודק ליד.
עמית ביטון שיחק בהפועל תל אביב בעונת הירידה שלה. שוב כדור חופשי להפועל תל אביב, הפעם מזווית אחרת. זה כדור שהולך לאיבוד. ואתם תבחרו את השחקן המנצח של החודש בספורט אחת, COA. יש! חייבים הילוך איתי! עד 45% הנחה למצטרפים חדשים. עסקים קטנים? חדש מפי. הלקוחות שלכם נהנים מפריסת תשלומים, ואתם מקבלים את הכל בתשלום אחד. סופר אביסרור. ימי מחירות בהטבות ותנאי תשלום סופר מיוחדים. אביסרור. הפעם האחרונה שהפועל תל אביב פתחה פלייאוף עליון עם שני ניצחונות רצופים, זה היה לפני 7 שנים. היא ניצחה גם בשלישי. אז... טעות של קלטינס, איבוד הכדור הזה בהחלט שלו. פרחת, ארשצקי. שוב פרחת, אייזן. שלמה. ניסיון טוב ללכת על אלטמן, אבל קבה היו לו תוכניות אחרות. פרחת, פרשצקי, פורטנג. ורן לא מצליח לשמור על כדור אחד שמוסרים לו. אתה משחק 9, אתה צריך להיות איש מטרה, להחזיק את הכדור על הגב, להחזיק אותו ברגל, לתת לשחקנים להצטרף. כל פעם שהוא מקבל את הכדור הראשון הוא בורח לו והוא מאבד אותו. לא ראיתי שעלה דגל, אבל בכל מקרה אלטמן לא הגיע לכדור הזה. דדיה, פיתון, קבה, עכשיו יוספי, אין עבירה, פרשצקי מתחנן לכדור על הקו ועובר יפה. מי שבא לעזור לשם הוא אייזן, ואייזן סוחט את הקרן. עוד אחד מהשחקנים שאנחנו צריכים לשים עליהם עין ונהנה מהם בעתיד. מאוד. גם עליו דיברנו. מאוד חזק, אגרסיבי, מחלץ הרבה כדורים, אבל החוכמה היא שהוא יודע גם מה לעשות עם הכדורים שהוא מחלץ. גם לצאת טוב קדימה, גם להם על השאר, גם להצטרף להתקפות. והוא בן 19 בסך הכל. גם בנוי מצוין. רואה שבן סער כבר מתחמם. יש רוטציה בשחקני הספסל, ויש הרבה שחקנים על הספסל, אז כל פעם שלישייה אחרת קמה ונמצאת קצת בתנועה. הערכתי הוא ישחק היום. כדור הקרן הזה מגיע לדגני, שכמעט מאבד אותו. וזה בדיוק היה עכשיו הסכנה, וזה היה מאוד לא חכם. דגני יש לו צהוב. אם הוא מאבד את הכדור הזה ויוצאים פה למתפרצת ומאלצים אותו לעשות עבירה כי אין לו ברירה, אז הוא גם מקבל צהוב שני או אדום והוא מחמיץ את המשחק גביע. אבל זה לא קרה לשמחתה של הפועל תל אביב. ועכשיו לשמחתה פירסמן יוצא. פרשצקי באמצע. בוטנג. אבו עבד. חוץ הפועל תל אביב. שיר צדק.
פרחת לא מגיע לכדור הזה. קלינגר כמובן ראה משהו אחר, אבל השופט הוא זה שיש לו משרוקית, והוא גם מסמן לקלינגר תרגע. קלטינס ביטון, עמית ביטון, הנה בא שיר צדק, אייזן המוצב התורן. אייזן צריך לזכור שליאני נתן לו אדום העונה בדרבי, חצי הדרך הוא כבר עושה עם העבירה הזאת, וזה צהוב חמישי לאייזן, וחצי הגמר הוא ישחק. מה המשחק הליגה הבא? זה הדרבי? לא, אני חושב שהדרבי הוא במחזור האחרון של הפלייאוף. אבל אייזן, הוא הרוויח את הכדור בצורה נקייה, הבעיה שאחרי שהוא הרוויח את הכדור הוא המשיך עם הרגל קדימה ופגע בשחקן, ולכן נשרקה גם העבירה וגם הכרטיס. ביטון. כיוון שלא קרה שום דבר, אנחנו שוב הולכים אל השחקן המנצח של החודש, ואתם בוחרים בספורט אחד, COL. לזה קוראים משחק ביתי. גם מהבית, הפקדת צ'קים באפליקציה דיסקונט. ישראלים אוהבים כדורגל, ישראלים אוהבים סוזוקי. סוזוקי, בחירה חכמה. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלט של השחם, הפנסיה הנבחרת. פתאום מסתפך, אבל הכדור יישאר שלו. הנה בא אלטמן, ואלטמן מופל אל הדשא. אוקסיס דרוך לקראת הכדור החופשי של פרשצקי, שלא מגיע אל המטרה שלו בתוך הרחבה. בואטנק שניים עליו, והנה באה חטיפת הכדור, וגנם הולך לאמצע במטרה לקבל את המסירה. האם זה יבוא? גנם נכנס, אבל הכדור לא מגיע אליו. התקפה מתפרצת שאותה קרה נכון דגני, נכנס שם באמצע ומנע אי נעימות מהפועל תל אביב. קלטינס וגן הם הפעילו את הלחץ וחטפו את הכדור, ואז בא הכנסת הכדור. הייתי רוצה לראות את זה שוב, לראות אם זה היה דגני או אייזן מי שהרחיק את זה, כי שניהם היו שם. זה היה דגני, כמו שאמרת.
צדק, מזמין לחץ מפרשצקי, מכניס לחץ גם את השוער שלו. בטוח מאוד משה סיני. יוספי. קני. אלטמן עולה לכדור, לא ממש עולה. עכשיו קבה. ביטון. קלטינס. דדיה. פינגיה אחת מנסה למצוא את החברים שלו בתוך הרחבה, אבל את מי הוא מוצא? את גני כמובן. עוד הזדמנות לבאר שבע, הזדמנות שהולכת לאיבוד רחוק מהרחבה. בוטנק צריך להוציא את הכדור ועושה את זה מצוין. האם התקפה של הפועל תל אביב עכשיו עם שני שחקנים תביא לה את הישועה? כמעט. פרשצקי עם נגיעה קטנה אבל לא מספיק. קודם כל היה כדור עומק גדול של בוטנק, וראינו את היכולות של אושר דוד. אז זה הדבר הכי חזק שלו, הכוח פריצה שלו. הוא הולך חזק מאוד לעומק, יש לו, הוא גם בנוי מצוין, עשה פה כניסה נהדרת, מסיים את זה עם כדור לא קל. פרשצקי ניסה לעשות עם זה משהו, אבל זאת הייתה בהחלט מתפרצת יפה. כל המעורבים עשו פה דבר יפה. כן, אני אפילו הייתי מוצא מילה יותר חזקה מיפה, מתפרצת הזאת של דוידה, דבר שצריך ללמוד אותה. כן, אז אתה יודע, גם הכדור עומק של בואטנג היה מצוין. והנה בא כדור הקרן. אין דגל, אפשר להמשיך לשחק. יש מספיק שחקנים להפועל בתוך הרחבה, אבל עכשיו כולם כמובן בורחים כדי לא להתאפס בנבדל. והכדור נוחת בידה אל הרגל של אבו הבית, ומורחק מהקו. שיר צדק עם ההרחקה האחרונה. הזדמנות להפועל תל אביב, עם תחילת תוספת הזמן של דקה אחת כמעט ועולה כאן ליתרון. תראה, פירסמן היה איש שהיה צריך לכבוש, אחר כך זה היה דוידה שהיה קצת רדום ולא הגיב מהר, אבל פירסמן היה חייב לכבוש. יודע מה, לפחות קיבלנו ממש בירידה למחצית הזדמנות לשער, כי הייתה לנו מחצית שהיה משחק לא רע, אבל היה חסר לנו אירועים ליד השערים, איומים, בעיטות, החמצות. אז הנה האירוע שכן היה לנו עכשיו. כן, אבו הביט עושה את זה כמו גדול, תראה איזה בישוב. ופירסמן פה היה חייב לעשות. שטקוס גם צריך לקבל מחמאות על התגובה המהירה, איך הוא לוקח לפירסמן את הכדור, ודוידה חלם, ורן מושך אותו שם עם הידיים. אולי האירוע הזה ייתן לשחקנים תיאבון לקראת המחצית השנייה, ובעקבות התיאבון יבואו גם השערים. עוד מעט מחצית שנייה כאן בטוטו טרנר. הפועל באר שבע בשש העונות האחרונות סיימה לפחות במקום השלישי, כרגע היא נמצאת במקום הרביעי וגם זה לא מבטיח לשום דבר. הפועל תל אביב עושה חילוף, מוציאה את דגני, אולי בגלל הצהוב, ועמית מאיר מספר 12 נכנס במקומו. נטה, ספרי לנו. כן, אז כפי שציינתם, חילוף בהפועל תל אביב, עמית מאיר ייכנס לקישור, אורל דגני יצא, יד אבו עביד יוסט לעמדת הבלם, ופרחת
יהיה מגן ימני, ניר קלינגר קצת משנה, לתת מנוחה. הוא בסך הכל מרוצה, אבל הוא כן היה רוצה את הרגל המסיימת קצת לחדד בשביל לעלות ליתרון פה. מנגד הפועל באר שבע לא מרוצים שם מהמחצית הראשונה, לא הגיעו ליותר מדי מצבים. כרגע אין חילופים, אבל יוסי אבוקסיס מתכנן בדקה 60 לעשות חילוף כפול. בן סער צפוי להיכנס יחד עם ג'וזוע. עדיין לא משחקים כי יוסי אבוקסיס נהדר. עכשיו כן משחקים ואני עדיין לא רואה את יוסי אבוקסיס. דדיה, ההזדמנות לגנם, עושה את הסיבוב גנם, פועט אבל חלש. יודע מה, חיכינו 46 דקות בשביל לראות שיתוף פעולה בין שני חלוצים, משחק בין שני חלוצים, ורן עם ההחלקה לאחור, גנם עם התנועה נהדרת פנימה לעומק, גם בורח עם העיני כאן, ורן מחליק לו את הכדור, גנם נכנס עם העוצמה שלו, חותך לרגל שמאל החזקה, אומנם הייתה לא טובה, אבל כשאתה משחק עם שני חלוצים בסגנון הזה, זה מה שאתה רוצה לראות, את השניים האלה משתפים פעולה. ביתה לא טובה, אבל באר שבע רושמת ניסיון ראשון למסגרת. גם זה משהו הערב. כדור הרוחב, אבל יש שם גם שוער. עוד מהלך ניסיון יפה של אושר דוידה. ובינתיים זה גם אושר דוידה שעושה את המהלך הזה לאחור וגם את העבירה. שוב אפשר לראות את העוצמה שלו, מהירות, גם הוא לא מוותר על הכדור. כוח הולך, מחזיר אותו קצת עמוק מדי, אבל עשה פעולה טובה. בוטנג, פליק קטן ושחיקה גדולה. אז שלמה יוצא טוב. עכשיו בוטנג, שבע מצופפת את מרכז ההגנה כדי לחלץ את הכדור הזה, אבל גנם נותן אותו בחזרה במתנה להפועל תל אביב. אלטמן מנסה להוריד את הכדור, בוטנג זוכה בו, גנם לוקח לו, בוטנג לוקח בחזרה.
לורן בורח קצת הצידה. לא, באר שבע שינתה, הוא אמנם יוסי לא עשה שינויים, הוא לא החליף אף שחקן, אבל הוא עבר לרביעת הגנה, אפשר לראות שהוא משחק עם רביעת הגנה. עכשיו גנה משחק בצד ימין, ורן משחק חלוץ, יוספי הלך לקו שמאל, ומרואן קאבה חזר לקישור לאמצע ביחד עם סבק וקלטינס. דדיה מנסה ויוצא עם קרן. בעצם באר שבע עברה ל-4-3-3 בדיוק כמו הפועל תל אביב. קרן של באר שבע. יוספי פורטנק שם גוף, זה לא עוזר לו הרבה. עכשיו הוא שם גם ידיים ורגל ומוציא את הכדור החוצה. דדיה של רז שלמה, כדור טוב לדוידה, דוידה נותן לצד לאלטמן שנחסם אצל צדק. טובה, עבודה טובה של גנם שמגונן על הכדור. פירצמן יש תנועה של שחקנים, אבל אף אחד לא זז, אז אין לו ברירה, הוא מוסר לאחור. אז מה נוצר את זה מצוין, הוא גם יכול לבעוט לשער, עכשיו כבר לא. בורטנג. דוד המצטרף, הכדור נוגע פה האחרון, ויוצא החוצה. מי? הוא שחקן המחזור. אתם קובעים. ספורט אחת, COIL. לזה קוראים משחק ביתי. גם מהבית, הפקדת צ'קים באפליקציה דיסקונט. פרי סנטרו רמלה, קרוב לכל מה שטוב. לפרטים כוכבית 50-66. פרי נדלן. ישראלים אוהבים כדורגל. ישראלים אוהבים סוזוקי. סוזוקי, בחירה חכמה. הכדור הזה הולך ישר לידיים של השוער, האם גם הייתה דחיפה כאן בתוך הרחבה? התשובה היא לא. פירסמן. זאת בודקים, בכל מקרה זה מחוץ הרחבה, אז אם זה מחוץ הרחבה למה בודקים? באר שבע יוצאת שוב. אני
אז אתם צריכים להחליט עם החלטת השופט נכונה ותוכלו לזכות בפרסים. השופט לא ראה את המהלך? הוא כנראה לא יודע כמה פשוט לקנות משקפיים. איופטיקס, יורייל. וזהו אילי תמם שיחליף את אייזן. אילי תמם בן ה-19 עשה את שתי ההופעות הראשונות שלו מהספסל, היום זו השלישית. גם עמית מאיר שנכנס במחצית וגם אילי תמם, עוד שניים מהצעירים שדיברנו עליהם, שניהם, עמית מאיר פתח נגד ביתה ירושלים, אילי תמם נכנס מחליף גם נגדם, ואייזן שיצא, כמו שאמרנו, רואים שגדל פה שחקן מאוד מאוד מוכשר שיעזור להפועל בשנים הבאות. גם היום היה לא רע בכלל בכל מה שהוא צריך לעשות, גם בחילוץ כדורים וגם להוציא את הפועל קדימה. פירסמן מרחיק ודוידה עם מהלך מצוין שזוכה למענה ששווה עבירה. כן, אבוקסיס שולח שלושה שחקנים לנקודת החילופים. עוד מעט נעשה סדר. ז'וסואה, סימאו, שני פורטוגלים ובן סער אחד. ליאני. עכשיו רכבת החילופים, יוצא נאור סבג, נכנס ז'וסואה, ונטע תשלים לנו. כן, אז מי שיפנו את מקומם הם נאור סבג, קלטינס וורן, מי שיכנסו הם בן סער, ז'וסואה וסימאו. תומר יוספי אמור להיות מוסט לאגף. אבוקסיס רואה שבינתיים לא ממש עובד לו, מנסה לשנות שיטה בתקווה כמובן להכריע את המשחק, והכי חשוב מבחינתו לעשות רוטציה לקראת חצי גמר הגביע. בן סער כבש צמד נגד הפועל כאשר באר שבע ניצחה כאן בסיבוב הראשון 3-0. את המשחק השני נגד הפועל בן סער החסיר בגלל כרטיס אדום. חמישה מששת השערים האחרונים של באר שבע נגד הפועל תל אביב באו ממספר 14, בן סער. אז עכשיו אנחנו נעשה רק סדר בשינויים שעשתה הפועל באר שבע. בן סער בחוד, גנם עבר שמאלה לאגף השמאלי, תומר יוספי עבר ימין, אז זה השלישייה הקדמית. בקישור באמצע סימאו כקשר אחורי, קאבה מימינו וז'וסואה משמאלו, לפני שניהם אפשר לומר 4-3-3. נכנסו פה שלושה שחקנים מאוד משמעותיים בבאר שבע, גם ז'וסואה שבעיניי הוא אחד השחקנים, אולי הרכש הכי טוב של באר שבע לעונה הזאת, מסוכן עם רגל שמאל, ובן סער כמובן אם נכנס חד יכול להתחיל סוף סוף להאם על השער של הפועל תל אביב, מה שוורן לא עשה בכלל. ז'וסואה כבר מתחיל להפגין נוכחות בתוך הרחבה של הפועל תל אביב, אולי עכשיו הוא גם יקבל כדור, כאשר בינתיים זהו חברו סימאו שלוקח, אבל גם מאבד. ובאר שבע עכשיו גם עם הרבה לחץ והרבה כוח. והרבה מאוד שחקנים, אחד מהם זה יוספי. הנה אור דדיה עם הרמה. ופתאום הפועל תל אביב מרגישה מאוימת אחרי אפס ניסיונות של באר שבע למסגרת במחצית הראשונה. באר שבע מפגינה נוכחות, לוחצת,
ובן סער יכול לבעוט, מעדיף את המסירה. ושוב זה בא מצד ימין עם יוספי. שוסואה מחכה לכדור, אבל יוספי הוא זה שמנסה לעקוץ וגם שומע את השריקה. ועוד קלינגר נראה לנו הולך לספסל לעשות חילופים משלו. אנחנו מזכירים לכם שביום רביעי הבא, ב-17 ביוני, הליגה האנגלית חוזרת עם סיטי נגד ארסנל. זהר, סימאו, קבהה, שוב אור דדיה, מאור בוזגלו הוא זה שייכנס בהפועל תל אביב. בינתיים ג'וסואה, כדור מצוין לצד השני של המגרש. עכשיו מתחילה נהירה של שחקנים באדום לתוך הרחבה. קייס גאנם תוך כדי ניסיון להשתלט על הכדור, עושה שם עבירה. ובוזגלו ייכנס במקום ברשצקי. אתה יודע מה החילוף הזה הזכיר לי? שברשצקי משחק. כן. הוא פשוט היום לא עשה שום דבר. התחיל את המשחק עם 2-3 נגיעות, היה נראה שהוא חד, שהוא מעורב במשחק, אבל אאוט לגמרי היום, די מפתיע, דווקא היה בתקופה טובה. אור בוזגלו חוזר לטוטו טרנר, פה הוא לקח שתי אליפויות. נגד ביתה ירושלים שער ובישול, יותר נכון לפי הסדר בישול ושער, בישל שער אחד לאלטמן ואחר כך הפקיע את השלישי בעצמו. דדיה, קבה, התערבות של דוידה, יוסואה, חטיפת הכדור ואילי תמם בורח משני שחקנים של הפועל באר שבע, מכניס את זה לכיוון בוזגלו שחוטף את הראשונה שלו הערב. מחברו לשעבר שיר צדק. נשלף אל האיש הזה, אל סימאו. הוא לא כל כך מכיר את לירן ליאני, אבל הוא, עכשיו הוא ידע שליאני לא אוהב שמדברים אליו בזמן המשחק. פעם אחרונה שבוזג לא קבע שער בטוטו טרנר זה במדי באר שבע לפני 3 שנים. לא קבע
כבש נגד באר שבע. הוא לא היוות לשער מכאן כמובן. הגנה של באר שבע מנסה להרחיק. שם צעקות מהיציע, או יותר נכון מהספסל, כנראה לאיזושהי עבירה שהייתה שם בתוך הרחבה. פירסמן טוען שהייתה נגיעת יד. אלטמן היה איש שקפץ למספרת הזאת שלא הייתה מוצלחת, ופירסמן סימן כאילו הייתה נגיעת יד בתוך הרחבה. כדור לתוך הרחבה וגם לתוך הידיים של שוער הפועל תל אביב, שמוציא את הכדור מהר מאוד לבואטנג. נגיעת יד אנחנו מסמנים לי מהניידת הייתה, אבל שאלה אם זה שווה שריקה או לא. עוד מעט נראה. מוזרג לו בר אל הכדור. בואטנג. פירסמן. תמם. שלמה. יוספי. יפה. עצום איזה יפה בר שבע. כן. אורן ביטון. עמית ביטון. בר שבע תכניס את ספורי עוד מעט. שריקה לעבירה של פירסמן. נראה כאילו יש שם איזה ליטוף. האם רואים יותר טוב מהזווית הזאת? שום דבר. לא. נאדה. קיבלנו פייק ניוז. ספורי. ספורי נכנס, זה בבאר שבע, אתה יודע, כבר מרוב העברות והשינויים והחילופים, ספורי לא בהפועל תל אביב, הוא נכנס בבאר שבע, ובוזגלו נכנס, הפוך. כן. שני שחקנים שהיינו רגילים לראות אותם בשביל. ז'וסוואי עם הכדור החופשי, איפה הכדור, איפה השוער, אין קרן אפילו. הדבר היחיד שאנקו עשה ביציאה הזאת, זה פצע שני שחקנים שלו בלי לגעת בכדור. זה הזמן לבקש מכם שוב, עד ששני השחקנים של הפועל תל אביב יקומו, לבחור את שחקן המחזור, ספורט אחר ציועל. לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן. אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. ישראלים אוהבים כדורגל, ישראלים אוהבים סוזוקי. סוזוקי, בחירה חכמה. השקעה שעוד ילמדו עליה, פרי פלייס רחובות, דירות סטודנטים להשכרה, פרי נדלן. נטע, אנחנו איתך. כן, אז חילוף יוסף של יוסי אבוקסיס במחשבה קדימה לחצי הגמר. תומר יוסף יפנה את מקומו, ספורי ייכנס לאגף שמאל. דקות ראשונות שהוא מקבל בפלייאוף הזה נוכח הפציעה שלו, וגנם יוסט לאגף ימין. ויוסי אבוקסיס יכול לבנות על זה שספורי בשני המשחקים האחרונים שלו בטוטו טרנר קבע שני שערים, שער בכל משחק. תופקד בצד שמאל כדי להיכנס פנימה עם רגל ימין, ומצד שני גנם שוב עובר ימינה כדי להיכנס פנימה עם רגל שמאל, שבמרכז בן סער. מי שקיבל את הטיפול וקם על הרגליים וחוזר עכשיו זה אבו עבד. אני יכול להרגיע את כל מי שדאג, אבו עבד, בשביל להוציא אותו מהמגרש צריך הרבה מאוד אנשים שיכנסו בו ביחד, וגם זה לא יקרה. בחור הזה חזק
בצורה בלתי מובנת. זאת אומרת, הליטוף הזה של ינקו זה... זה ליטוף, בדיוק כמו שאמר. מכה קלה בכנף. ביושב השוב, עם הפנים ליאנקו. פרסמן דורש צהוב על צלילה, זה לא היה, וגם עבירה לא הייתה. ובן סער דורש פנדל. כן. ומי צודק? בוא נראה מי צודק. ליאני. 70 דקות. 0-0. פלייאוף עליון, באר שבע, הפועל תל אביב. שמע, מתחיל למצוא חן בעיניי דוידה. הנה הוא נותן את הכדור לבוטנג, רק בוטנג פותח את הצעדים שלו מאוחר מדי. שחקן הבא שייכנס, זריאן. פירסמן, דוידה, תמם, בוטנג. פה תל אביב מניעה את הכדור מצוין מצד לצד. זהו פרחת, עוד ניסיון לפרחת, הפעם הוא מעדיף להחזיר לבוטנג ולא למסור. פרחת, אופס, התפלק לו, אבל הניסיון לשלוח את בן סער אחד על אחד מול השוער של הפועל תל אביב לא עלה יפה. לא עלה יפה כי הוא פגע בז'סווה בטעות. קאבה נתן כדור מצוין, ז'סווה לא הספיק לברוח ממנו והוא מנע ממנו את הכדור. תמרי ולייטנר הם החילופים הבאים של קלינגר. אופה! אופה, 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 אופה. דדיה נתן לו דחיפה קטנה והוא עם הפקקים החליג ואף על הכיסא שם, זה לא נעים. הנה כאן דדיה נותן לו בסוף פה קטנה ופה הוא מחליק ועל הבלטות הוא... וואה, לא. לאיש הצוות שלנו שלום, זיו. אבל צריך די להסתכל בדאגה על התמונות האלה של פורטינג. בינתיים באר שבע עושה את החילוף, גם עם אאוט, זריאן אין. לא רע גנים, לא רע, שחקן מאוד מאוד מסוכן. גם היום ראינו את העוצמה שלו, את ה... מהירות, הכוח, את החיפוש לאיים על השער. דמר יחליף את אלטמן. זה השער של דמרי בפנדל לפני 7 שנים בווסרמיל, שהעניק להפועל תל אביב את הניצחון האחרון שלה בבאר שבע. דורון ליידנר, עוד אחד מהכוכבים המבטיחים, בסופו של דבר במקום בואטנג. פירסמן זז לקישור, לעמדה של בואטנג, וליידנר כמובן נס לעמדה הטבעית שלו, מגן שמאלי. הנה בא הכדור. והנה בא עוד כדור קרן לבאר שבע. ז'וסווה עם 3 בישולים על שמו העונה. עם כדור הקרן. וואו. מהזווית הזאת זה נראה וואו. גם מהזווית של בן סער. כן, אמרת שז'וסווה עם 3 בישולים ורציתי להגיד לך שהוא שווה 13 בישולים, אבל היו הרבה החמצות מהבישולים שלו, אז אתה יכול להוסיף עוד אחת. זה לא בישול כי אין פה גול,
אבל הוא היום בעונה הזאת השאיר הרבה מאוד שחקנים של הפועל באר שבע בהזדמנויות לכבוש, הם החמיצו, אז הוא נשאר רק עם שלושה בישולים, אבל היו לו יכולים להיות לו הרבה יותר. אפשר לומר שזה היה המצב הכי קרוב לשער של באר שבע. איזו החזרה לא טובה. אני עד עכשיו רואה את הפנים של בן סהר שפשוט לא מאמין איך הדבר הזה לא נכנס. פירסמן יוצא מפלט אצל ינקו. יש דגל. ז'וסואה נכנס טוב בין שניים ולוקח את הביטה לעבר השער. וואו, זה שחקן, שחקן שחקן, לא שחקן, רגל שמאל פשוט קטלנית. אפשר היה לראות את זה מהרגע הראשון שהוא עלה על הדשא בבאר שבע, איזה רגל שמאל נדירה יש לו, מדויקת. הוא חושב כל הזמן איך ללכת לעומק. שתי הקבוצות השלימו את חמשת החילופים, גם הפועל תל אביב, גם הפועל באר שבע. לא נראה יותר חילופים עד לסוף המשחק. באר שבע לאט לאט מתקרבת, עכשיו היא רושמת גם עמוד. ז'וסואה, 13 דקות לסיום. עשנו עד באר שבע, אנחנו רוצים לפחות גול אחד. סהר, זריאן, אורן ביטון. או, זה טעות. דמרי אומר תודה רבה, יוצא עם שניים מהחברים, שלושה מהחברים שלו, מול חמישה שחקני הגנה של הפועל באר שבע. דמרי רוצה את הכדור באמצע. והשער לא מגיע, גם אחרי הביטה הזאת של אושר דוידה, שלרגע ראה כבר בעיניים שלו את הגול הראשון שלו. הוא צריך לקום, כי הפועל תל אביב תוקפת, ממשיכה לתקוף, אבל כנראה שהוא לא יכול, כי הוא פצוע. הוא מתח שריר, הוא לא יכול לזוז. תראה, בוזגלו עשה את זה כמו גדול, נכנס נהדר, זרק שם את המגן שלו, בישל יפה. מצד השני בן סער מקבל, אבל לא מצליח לעצור את הכדור. הנה שוב ההתקפה הזאת של הפועל תל אביב. בוזגלו, תראה איזה יופי, הוא זורק את המגן שלו, משתחרר, מרים את הראש, מכין נהדר לדוידה. כל שדוידה היה צריך לבוא בלי לעצור, לא לעשות את העצירה הזאת. העצירה הזאת תקווה את הניסיון באיום הזה לשער, ונתן את הזמן בדיוק לשחקן לסגור אותו ולמנוע ממנו שער. אם זה התכווצות של שריר, אז אפשר יהיה להכשיר אותו לדקות האחרונות שהוא ימשיך. אם הוא מתח שריר, אז הוא לא יוכל להמשיך. לא יוכל להמשיך, והפועל תל אביב תישאר בעשרה שחקנים. כן, אבל יכול להיות שזה רק התכווצות, והתכווצות באיזשהו שלב לא תגביל אותו. דמרי קאבה מחלץ את הכדור. יעני מבקש להחליף מילה עם הילד עמית מאיר. כן,
הוא שפגע בז'וסווה. ז'וסווה בסדר, והוא כבר עם הכדור החופשי. ביטון עם נגיעה אחת לספורי, שוב ביטון מחפש את האיש, אבל מוצא את האיש הלא נכון, פירסמן. אין לנו מילים, אלא רק לבקש מכם לבחור את שחקן המחזור בספורט אחד COIL. תבדקו אותנו ותחסכו עד 2,000 שקלים בביטוח מקיף לרכב. 0.3 מיליון. סופר אביסרור, ימי מחירות בהטבות ותנאי תשלום סופר מיוחדים. אביסרור. לזה קוראים משחק ביתי, גם מהבית, הפקדת צ'קים באפליקציה דיסקונט. 10 דקות לסיום, אפשר לקרוא לזה משחק האימון של שתי הקבוצות לקראת ההופעה שלהם בגביה. אושר דודה פשוט מנסה לשחרר את השריר, מותח אותו כדי שהוא לא יתכווץ לו מחדש. כל מעמד שהוא עושה יתכווץ לו את השריר חזרה. זה ילד שבא מהנוער ולא שיחק במאמצים האלה, בעומסים האלה. זה 90 דקות בבוגרים, זה לא כמו 90 דקות בנוער. הוא מרגיש את זה, הוא גם שיחק נגד בית"ר ירושלים חלק מהזמן. ראית, הוא ספרינטר, הוא כל שנייה יוצא למאוץ, וזה בסוף מתישהו משפיע עליו. עברה של ז'וסווה. מה שקלינגר צריך לעשות במקום להסביר לו איך משחררים את השריר זה לשים אותו חלוץ במקום דמרי, ושם הוא לפחות לא יחסר מבחינה הגנתית, ושדמרי ישחק בצד שמאל וירדוף אחרי המגן, למה לדוד הקשה לרדוף אחריו. הנה, העבודה על הקו היא הרבה יותר קשה מבאמצע כחלוץ. דמרי נכנס לפני כמה דקות, הוא יכול לעשות את המאמץ הזה על הקו השמאלי. שדוד על רגל אחת פה בקושי זז. ספורי. ז'וסווה. זריאן. טדיה מגיע מצד ימי. זריאן הולך לאמצע. ז'וסווה מנסה ללכת לעבר השער גבוה. איזה רגל שמאל קטלנית יש לו. מדהימה. אתה גם רואה את המסירות שלו על 50, 60, 70 מטר, הוא שם את הכדור על הסנטימטר לשחקן שהוא מוסר לו. כבש את שער השוויון במשחק האחרון נגד הפועל חיפה, וקודם לכן שער ניצחון נגד חדרה. גול באר שבע עוברת את הפועל תל אביב במספר הניסיונות שלה. של דמרי והכרטיס הצהוב לעבר עמית מאיר.
שוסווה, ביטון, ספורי, ננסה לשלוח את טדיה, לא מדויק, שוב ספורי, שוסווה, קבה, בן סער מתחיל את הריצה שלו לתוך הרחבה, שוסווה הולך על זריאן, עכשיו פירסמן להפועל תל אביב, נעצר בעבירה של קבה. תזכורת מחר, מכבי נגד הפועל בחיפה, 8, ספורט 4. בטדי קראו לו דוד מלך ישראל. לקלטינס. של פיתון. עכשיו בן סער מתערב כדי להשאיר את הכדור אצל באר שבע, אבל אם יש כאן עבירה, אין עבירה. ליידנר, אושר, שוב ישר לידיים של השוער. ג'וסווה, יפה, מהלך יפה של עמית מהיר, מקבל את הכדור בחזרה, אין לו אף אחד בצד ימין, צריך עכשיו לתת את הכדור לדמרי, אבל מתערב שם שחקן של באר שבע, עמית ביטון. עמית מהיר ניסה, עמית ביטון מנע, רז שלמה, כל החילופים וכל הרוטציות, הוא יסיים 90 דקות גם היום כפי שעשה בכל אחד מהמחזורים הקודמים. הוא לא רק מסיים, הוא גם מסיים בהצטיינות, היה לו עוד משחק מצוין, מאוד מאוד יציב. קבה, ספורי, סיבוב יפה, מה אתה עושה אחרי הסיבוב ספורי? החוצה, אבל ניסה. אורן ביטון קצת מוכזב שהוא לא קיבל שם בצד שמאל את הכדור, אבל ספורי הרגיש שיש לו הזדמנות טובה, מצב נוח, די מרחוק, אבל גם יצא ביתה לא רע בכלל. מה הבעיה של כל השחקנים ששחקו פה 90 דקות היום בשתי הקבוצות חוץ מרז שלמה, שהם די יודעים שבגלל זה הם לא ישחקו בגביע. ודורן ביטון מבין שאם היום שחטו אותו 90 דקות אז שון גולדברג ישחק בגביע ולא הוא. וגם אור דדיה יודע שהוא שיחק היום 90 דקות, אבל מי שישחק בגביע יהיה בן ביטון. הנה גולדברג, גם הבלמים וגם הבלמים יודעים שמי שישחק בגביע יהיו ויטור ולו הייתה ולא אלה ששיחקו היום. פחות או יותר התאזנו אחוזי החזקת הכדור. זריאן, פרחת מרחיק, 4 דקות תוספת זמן, הנה רק כדי להשלים את התמונה, אותו צמד בלמים שדיברת עליהם קודם,
בתור אין מסכה. תעניש אותו, רמי. היית? לא היית ממושמע עם מסכה והוא לא. יש לי איזה 16 מסכות באוטו, אני אתן לו אחת. קבע. יש לי את הרושם שבשלוש דקות שנותרו, אם באר שבע תעשה משהו, זה יתחיל ויגמר בז'וסואה. הושער שלו, בישול שלו, והדגש כמובן על המילה אם. איפה אתה? איפה אתה? על האוזן מותר? לא. קצת יותר משתי דקות לשחקנים שנמצאים כרגע על המגרש לנסות בשארית הכוחות לסחוט משהו מהיכולות שלהם ולהכריע את המשחק. דדיה של פירסמן. רצית ז'וסואה? הנה יש לך עכשיו את רגל שמאל שלו עם הקבעה להזדמנות האחרונה במשחק, ויש לו את הכדורים האלה. רוצה שהוא יסובב את זה לחיבורים, מה אתה אומר? שלא יגביע? לא, שיסובב לחיבורים. אין להספיק להגיד לו. לא, לא, הוא יגביע. ולא טוב. לא זה ולא זה. קצר מדי. אנחנו בשלהי משחק הפלייאוף העליון, זה הזמן להזכיר לכם שבפלייאוף התחתון, מחר 7:30 ספורט 2, נס ציונה, נתניה. הזדמנות, אולי ליאני ייתן לבאר שבע את המהלך האחד והאחרון הזה. מציץ בשעון ליאני. הכדור מוכנס לתוך הרחבה במטרה שיגיע לבן סער, וזהו. הרבה ציפיות היו לנו מהמשחק הזה, לא קיבלנו שום דבר בחזרה. כן, מצד אחד ידענו שהראש של שני המאמנים ושל השחקנים ושל הקבוצות הוא בגביע, מצד שני ציפינו דווקא מהמחליפים שמקבלים הזדמנות במשחק הזה להיות טובים יותר. המשחק הזה לא התעלה לרמה גבוהה, לא ראינו בו שערים.